ואותם רדיקלים מחמצנים הכוונה לתהליך כימי שנקרא חמצון. הוא קצת מזכיר תהליך של חלודה שרואים שקורה לברזל שעומד בחוץ. אתם רואים מה קורה לברזל? הוא מתחיל להתפורר כזה, לראות כזה לא טוב, להתפרק. זה מה שקורה גם בגוף בהשפעת אותם חומרים. למעשה הם גורמים להרס ולהזדקנות מואצת, ובסופו של דבר תורמים מאוד לתחלואת הסרטן, לצערי מאוד פושה היום, מאוד מתגברת משנה לשנה, ולאותה תחלואת לב, כן? הם הורסים את כלי הדם שמובילים את הדם אל המוח וללב וגורמים להתקפי לב, לאירועים מוחיים, ויש לכם פה בציור דוגמה לעורק, זה עורק פתוח וזה עורק שעבר תקיפה של רדיקלים מחמצנים. רואים מה קרה לו? הוא נהיה עורק חצי סתום. זה הסתימות עורקים קורות בגלל הדבר הזה שנקרא טרשת עורקים. וזה תוצאת עבודה של רדיקלים. אז איך אנחנו יכולים להתמודד עם סביבה רעילה? אנחנו יכולים לעשות משהו, כמו למשל לשתות מים נקיים ולא מים מהברז, אולי נצרוך מזון אורגני, יהיה בו פחות חומרי הדברה. אפשר להפסיק לעשן, אבל אי אפשר להפסיק לנשום, אוקיי? וזה מביא אותנו לדבר הזה שלמעשה אין לנו מנוס אלא לחפש אקסטרה פרוטקשן, הגנה מיוחדת, משום שכמות הרעלים והמחמצנים שאנחנו חשופים היא כל כך גדולה, שאין לנו צ'אנס להתגונן מפניה אם לא נקבל איזושהי הגנה מיוחדת מהמזון שלנו. וכאן יש לנו איזשהו מושג של כמו תחרות משיכת חבל בין הגורמים המזיקים, זה הרדיקלים, וזה נוגדי החמצון, זה החומרים שלמעשה יודעים להגן מהמתקפה ההרסנית של הרדיקלים, אוקיי? ונוגדי חמצון נמצאים במזון, וכשיש לנו יותר רדיקלים ונוגדי חמצון בזמן נתון, אנחנו מגדירים מצב שנקרא עקה חמצונית, או סטרס חמצוני, זה מצב של מועקה לגוף, שיש יותר רדיקלים מנוגדי חמצון. תדעו לכם שהגוף שלנו מייצר נוגדי חמצון, אבל עם הגיל הוא מייצר פחות נוגדי חמצון ויותר רדיקלים. כך שבן אדם ככל שהוא מתבגר בגיל, בשנותיו, מצב העקה החמצונית שלו הולך ומחריף. וזה נתון, אוקיי? ואלה הם המחלות שקשורות בעקה חמצונית, וזו רשימה חלקית. רק תתרשמו, אני לא רוצה אפילו להגיד את כל השמות של המחלות. תציצו, תסתכלו, תתרשמו. כמעט אין מחלה שכיחה היום שלא קשורה, ככה או אחרת, לנזקים האלה של הרדיקלים המחמצנים. אז בואו נראה כמה הגנה אנחנו יכולים לצפות לקבל ממשקה מונווי. יחידות אורק זה יחידות שמודדות יכולת של נוגדי חמצון למעשה להילחם ברדיקלים, לנטרל את הפעולה המזיקה שלהם. ואנחנו היום מקבלים המלצה מאוד מאוד חזקה מארגוני בריאות ותזונה לצרוך לפחות 5,000 יחידות אורק ביום. מקבלים את זה בעיקר מירקות ופירות טריים. אבל אם הם כאלה שבאו מהחקלאות, הדלה והענייה ועם החומרי הדברה, לצערי הם מספקים לנו ככה, לא אופטימלי, זה באוכל, לא, תעברו רגע אחורה. 60 cc של משקה מונווי יספק לנו למעשה 4,400 ושתי נטילות ביום יביאו אותנו ל-8,800 יחידות אורק. זה כבר הרבה יותר מההמלצה היומית, ותחשבו שזה בנוסף למזון. אתה מקבל פה בעצם, אפילו עם 60 cc ליום, אתה מקבל כבר איזושהי רמה התחלתית מאוד גבוהה של נוגדי חמצון, כל מה שתאכל מעבר לזה, מה שנקרא ערך מוסף. אבל אתה לא יכול להימצא בחוסר עם מונווי. אין מצב שאתה תהיה בעקה חמצונית כשיש לך מונווי ביומיום שלך. אוקיי? אתם מבינים את הנקודה הזאת? הבאתי לכם פה לדוגמה, מתוך טבלאות של אורק, כמה יכולת לעשות פעולה נוגדת חמצון יש בכל מיני מזונות ומאכלים שונים, כאשר מככבים בראש הרשימה התבלינים. הבעיה עם התבלינים זה כמה אנחנו מסוגלים לאכול מהם. אנחנו בדרך כלל לא אוכלים קילוגרמים של תבלינים, זה בא בקורת, זה בא בקמצוץ. ודווקא הפירות והירקות הם אלה שמאפשרים לנו לצרוך כמויות יותר גדולות. אז שימו לב שתפוחים שנחשבים מאוד טובים, יש להם אורק של 3,000, וחמניות שהן עוד יותר חזקות, יש להם אורק של 6,000, וכמה יש לפרי העשאי? בבקשה, 102,700. תבינו את סדר הגודל
עד כמה הפרי הזה מיוחד, עד כמה הוא מרוכז בצורה חריגה יוצאת דופן. אין בעולם פרי יותר עשיר בנוגדי חמצון מפרי העשאי. לא קיים, לא מצאו עד היום לפחות. עשאי זה הפרי המרכזי שנמצא במשקה מונבי. פרי של דקל, פרי של דקל. לכמה גרם? המשקה מונבי זכה למחקר מדעי רציני ולמחקר קליני, זאת אומרת איך הוא עובד על אנשים בשטח, לא רק במעבדה מחקר על אנשים אמיתיים, בריאים וחולים, זכה למחקרים בצורה שכמעט שום מוצר טבעי לא זכה להם. רק תרופות זוכות למחקר כל כך אינטנסיבי וטוב כמו משקה מונבי, זה אחת הסיבות שאני כאן בחברה. אני יודעת שבשבילי כנטורופטית המוצר הוא מאוד מאוד משמעותי, ואני ממש חשוב לי שאני ממליצה על מוצר למטופלים שלי למשל, או לאנשים סביבי, למשפחה שלי אפילו, לעצמי, חשוב לי לדעת שזה מוצר שהוא באמת מוצר טוב, שהוא באמת עושה את הדבר שאנחנו מתכוונים שהוא יעשה, ולא רק דיבורים. אוקיי? למשל, מחקרים שפורסמו על מונבי, כמו הרס של מעל 80% תאי סרטן, שזה נעשה בבדיקה מעבדתית, או שיפור מאוד משמעותי במצב של כלי דם, כן? שמאפשר לדם לזרום ומונע למעשה את המחלות הכי קטלניות של אירועי לב ואירועים מוחיים. מונבי עושה את זה וזה מוכח. מי שאגב מתעניין במחקרים, אז בשקופית הקודמת יש שם לינק לאתר שאפשר לראות את כל המחקרים האלה מופיעים בשלמותם. שום דבר לא סודי כאן, הכל גלוי, הכל פתוח לציבור. אז מה תוכלו לצפות משימוש קבוע במשקה מונבי? כי משקה מונבי, כמו שאתם כבר מתחילים להבין, זה באמת לא תרופה, זה תזונה. זה לקחת את התזונה שלכם, כל אחד איך שהוא אוכל היום, מי יותר טוב, מי פחות טוב, ולעשות לה שדרוג. לדעת שאתם מתחילים את היום עם משקה מונבי ומסיימים את היום עם משקה מונבי, נתתם לגוף שלכם משהו שהוא צריך, משהו שבלעדיו יהיה לו חסר. סביר להניח שבלי מונבי אתם נמצאים באיזשהו מחסור או של מינרלים או של נוגדי חמצון, כנראה גם וגם. ולזה יש השלכות בריאותיות מצטברות. אם אנחנו רוצים ליהנות מאותו תפקוד נפלא של הגוף שבאמת יודע לעשות את כל התפקידים שלו בצורה טובה ולהאיט את הבלאי, להאיט את ההזדקנות, אנחנו צריכים מוצר כמו משקה מונבי, לא יעזור. אז מי צריך את המשקה? מבוגרים בטוח, מעשנים בטוח, מי שחי באזורי זיהום אוויר בטוח, מי שחולה, מי שסובל מדלקות, מי שלא אוכל מזון אורגני, כל מי שרוצה להשקיע בשמירת הבריאות. בקיצור, נוכל להסכים שכולם, זה מוצר שכולם צריכים, מגדול עד קטן, מילד קטן עד זקן, מחולה עד בריא. החולה ירגיש שיפור במצבו בדרך כלל עם משקה מונבי, הבריא ישמור על בריאותו, אוקיי? אז אנחנו הולכים עם הסלוגן שמונבי זה גם הזנה וגם הגנה, אוקיי? זה גם מניעת סרטן, זה גם מניעת טרשת עורקים, זה גם מניעת דלקות מוגזמות בגוף, זה אנטי-אייג'ינג טבעי וזה הזנה מאוד מאוד טובה לכל הגוף. אם יש פה אנשים שצורכים מולטי ויטמינים, עם מונבי בדרך כלל לא צריך מולטי ויטמינים, זה מספק את כל מה שהגוף צריך מבחינת ויטמינים ומינרלים. אנחנו מספרים לכם קצת על מה מדווחים משתמשי מונבי, למרות שזה לא תרופה, בגלל שזו תזונה כל כך טובה, זה נותן לגוף לתפקד בצורה טובה, בצורה אופטימלית. אז איפה כל אחד מרגיש את זה? במקום שאצלו קודם היה קצת לוקה. למשל, מי שהיה לו מערכת חיסון חלשה, כל שני וחמישי נדבק בווירוס, בחיידק, באיזה זיהום שפעת, פתאום מתחזק לו, פתאום הוא לא חולה כל כך. הילדה שלי הפרטית שהולכת לגן בת 2.5 וכל שני וחמישי יום מזיקים אותי, בואי קחי אותה עם חום, וכבר הפריע לי כבר ביומיום, הפריע לי כבר בעבודה. התחיל לשתות משקה מונבי, נגמר, לא קוראים לי יותר לקחת אותה. הילדה עם מערכת חיסון הרבה יותר חזקה. יכולה לחזק אותה? אנשים עם דלקות כרוניות, דלקות מפרקים, דלקות חוזרות, דלקות עור, מדווחים על שיפור הולך ומתמשך, אפילו מחלות כמו פסוריאזיס שנחשבות מחלות מאוד קשות ללא מרפא. בכלל, כשחולים במחלות זיהומיות, ההחלמה מתקצרת, מבריאים הרבה יותר מהר, כי מערכת החיסון עובדת הרבה יותר טוב עם מונבי. יש לנו שיפורים במצבי אסתמה, הפחתות של אלרגיה, אטופיק דרמטיטיס זה מחלה נוראית שילדים קטנים ותינוקות מתגרדים, זה ממש ממש משפר את זה.
מסדיר את העיכול, מי שהיה לו יציאות פעם בכמה ימים פתאום הולך לשירותים כמו שרון שוויצרי כל יום. אנשים שהיה להם רמות סוכר גבוהות, לאט לאט רואים שרמות הסוכר נכנסות לנורמה, כולסטרול כנ"ל. פתאום רואים ככה אחרי חודשיים, 3, 4 של שימוש שרמות הכולסטרול התאזנו להם. מה שיפה, מדהים, תרופות להורדת כולסטרול מורידות גם את הכולסטרול הטוב וגם את הכולסטרול הרע. מונבי מוריד רק את הכולסטרול הרע. מדהים. ירידת לחץ דם, הפחתת כאבים, הגברת ריכוז, הגברת אנרגיה. אנחנו מכירים כמה ילדים שמתרכזים יותר טוב בכיתה עם משקי מונבי, מכירים אותם אישית. אישית, אני לא גבר, אז אני לא אוכל להעיד על הנושא הזה של ההון, אבל יש גברים שטוענים שמאז שהם התחילו מונבי הם ויתרו על הוויאגרה, ובכלל רואים שבן אדם לוקח משהו בתזונה שהוא אנטי-אייג'ינג, רואים את זה על האור, רואים את זה מבחוץ. דליות, תחורים, שיפור בריאה, אנשים מורידים מספר משקפיים. חברים, זו רשימה מאוד חלקית, אנחנו מאוד מאוד שמחים לאסוף את העדויות, וגם אתם כשאתם משתמשים ומרגישים שזה עושה לכם משהו טוב, אז תספרו הלאה ותשמרו את הסיפורים, כי זה מאוד חשוב לכולנו לדעת שהמשקה הזה הוא לא רק עם סיסמאות ודיבורים והסברים, הוא עושה את העבודה האמיתי בשטח. אז שתהיה לכולנו הרבה בריאות, ואם אתם זוכרים את ההגדרה של ארגון הבריאות העולמי, מה זה בריאות? אז בריאות זה לספק ולממש את מרב כישורנו, ליהנות מחיינו. במובן הזה מונבי, עם כל הקומפלקס הייחודי הזה של מה מונבי מביא לחיים של אנשים, הוא תורם לבריאות בעצם בשתי דרכים מקבילות. אחת זה ישירות, אתה צורך, אתה נותן לגוף שלך להיות יותר בריא, והשני זה אותו שפע שאנשים מתחברים אליו דרך ההתחברות לחברת מונבי, שזה גם כן מביא בריאות מכיוון אחר. אז שיהיה לכם תודה רבה. טוב, אז זה היה מרשים. מחר כל הגברים במונבי מעלים את האוטושיפ ל8 ארגזים. זה ברור. יש חוסר. כולם מעלים את האוטושיפ.